עכשיו לפרשת ניצב רוני ריטמן, מפקד יחידת להב 433 והטענות להטרדה מינית, אביעד גליקמן, כתבנו לענייני משפט, אתה מדווח לנו על אה, שיחה מעניינת בין המפכ"ל לבין ריטמן. נכון, תמר, ניתן קצת רקע, אה, כבחור אה, הייתה תלונה נגד אה, ניצב ריטמן על כך שהוא הטריד מינית, התלונה נסגרה לא הגישו נגדו כתב אישום, וגם המפכ"ל לא נקט נגדו בשום הליך. אה, אותה מתלוננת אה, הגישה בג"ץ, עתרה לבג"ץ, נגד החלטת המפכ"ל, והמפכ"ל היום בעצם מגיב בתשובה לבג"ץ, שהוא אומר שלא נפל שום פגם מההחלטה שלו, וריטמן צריך להישאר בתפקידו. אבל שימי לב מה הוא מספר, על שיחה שהוא קיים עם ריטמן בעקבות אותה תלונה, הוא אומר, את הדבר, הוא אומר לו את הדברים הבאים: הבהרתי לו כי ציפייתי הינה שבפורומים משטרתיים תהיה הקפדה על אי הגשת אלכוהול, ערבי חג או אירועים משמחים, הדגשתי בפני הקצין כי גם באירועים שבהם מוגש אלכוהול, מצופה ממנו לשתות במידה סבירה ולא מעבר לכך. זאת אומרת, הוא ממש מדבר על כך שהוא אסור לשתות אלכוהול. אותו, אותה תקרית שקרתה שאותה מתלונן טענה, היא טענה שריטמן שתה אלכוהול וכנראה באותו, בגלל זה עשה לכאורה מה שעשה החשד כמובן לא בוסס, ומשהו אחרון, עורך דינה של אותה מתלוננת, עורך דין חי בראל, אומר לנו היום שדבריו של המפכ"ל ב... לבית המשפט הם לא נכונים ומלאי סתירות. אביעד, תודה.